ולשחרר את האוויר, תן לי לראות שהכל מסודר. לשחרר אוויר. לשחרר אוויר. אילן, אילן, אתה פתאום עוד יש לנו פייסבוק יורידי, שאולן. חבר'ה, איצי, כפר עליך. חבר'ה, איצי כוחד, אילן מוכר. הקליטות מוכנות לעודד? כן. סול הדרך. איפק, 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 איפק. איציק, דבר, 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 איציק, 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 איציק מתחיל לקבור, אילן לא רוצה לבטל, יש לנו פוקח מאוד שמור, הוא פחו, Woo!